אני לא מאמין שקיבלתי 42 במתמטיקה. אני הכי גרוע בעולם במתמטיקה. זה לא כזה נורא. תחשוב על זה שעוד 12 נקודות, היית מקבל 76. זה לא נורא, פרי. אתה יודע לך שיש הרבה אנשים שהיו תלמידים פחות טובים במתמטיקה ועדיין מאוד הצליחו בחיים. נכון. תראה פנסו. תזכיר לי בהזדמנות לדבר איתך על איך עובד העיקרון של לעודד אנשים. די, מספיק, חדל קשקשת. אופרי, תיגש למועד ב', תבוא היום, אני אלמד אותך למתמטיקה. באמת? כן, כמה סיורים איתי, אתה תותח. גם ניתן ללמד אותך, הוא אלוף במתמטיקה. באמת? אתה אלוף במתמטיקה, מה זה? אתה הכי טוב בשכבה. טוב, מגניב, שיצטרף. מה את עושה? למה העדפת אותי ללמד אותו? זאת אחלה הזדמנות בשבילך להתקרב לליפה שלך. תעשה אחד ועוד אחד. שמונה! לא, אתה, אין אותך. תודה. אתם שניכם ביחד מלמדים אותו, אוקיי? אתם כמה שעות ביחד, הופ, ככה בלי לשים לב. אתם מתקרבים. נייס. יוצאים שבוע, שבועיים, אתה קולט שהיא לא מתאימה לך. אתה נפרד ממנה. יכולת לעצור במתקרבים. טוב, די! מתי המציאו כלי שאפשר לאכול איתו מרק? מה זה? מחנה אבא, סדרה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.